עכשיו הדבר הזה. הקול הזה, המרגש, המצמרר של אופרה חזן, אדם לפני 20 שנה בדיוק, מיד נשמע כמה צלילים ממנו בהקלטה של שיר גנוז שיחשף כאן לראשונה, הפסקת פרסומות קצרה וחוזרים עם גילויים חדשים על חייה ומותה של אופרה חזן. חודש נציין 20 שנה למותה של אופרה חזה, הנערה עם כל הזהב שהגיעה משכונת התקווה הכי רחוק שאפשר אל צמרת הפופ העולמית, ועוד עם שיר בתימנית. המוות שלה בגיל 42 הדהים את המדינה, ועד היום נותר סוג של תעלומה. יונתן ריגר יצא לפענח את חידת חייה ומותה באמצעות המשפחה, והרופא שמספר לראשונה איך גילה רק ברגע האחרון שהיא חולה באיידס. המוסיקאים שעבדו איתה לפני מותה מספרים על השירים הגנוזים שהקליטה וטרם נשמעו. תחקיר אביגל ריבקין. יש פה קלטת שלה, שהיא משוחחת עם ההורים שלה כשהייתה בארצות הברית, ושואלת לשלומם. אבא, מה העניינים? מה העניינים? מה העניינים? מה שלומכם? מה אמרו? מה? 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 אני אבוא ביולי לבקר. זאת המזכירה של אופרה? זה היה אצלה בבית, אבל כשחילקו את העיזבון, אז אני ידעתי מה זה, אני ישר לקחתי את זה. למה? כי זה אוצר. הופעה ראשונה שלך בטלוויזיה הישראלית, וגם ישר פרס ראשון, כשיר... שבת המלכה. זה. לא הייתה לי סמלה. אז ככה, ירדתי לשכונת התקווה, קניתי סמלה בחנות של בחור מאוד נחמד. נעליים לא היו לי, וגם לא היה לי כסף. אז פשוט לקחתי את נעלי בית של אמא שלי או עקבים כאלה, ונראיתי לפחות בת 20, 18, אני יודעת. אבל למעשה הייתי בת 14 וחצי. אופרה חזה תמיד שרה. כל יום בילדותה בשכונת התקווה, היא באה לאחת מאחיותיה ואמרה לה שהיא עוד תהיה זמרת. אין לי ראש למילים ארוכות, ואתה מן מילה ארוכה שכזאת. בגיל 22 הגיע שיר אפרך המכונן, אסי דיין וצביקה פיק כתבו אופרה שרה בסרט שלגר, ובאותו רגע החל חלומה להתגשם. לא היה לה מושג כמה רחוק היא תגיע עם החלום הזה. בני לצעוק, אני פרחה, גבריאל. מיד אחר כך אופרה זכתה 4 שנים ברציפות בתואר זמרת השנה. הביצוע שלה לשיר חי על אדמת גרמניה באירוויזיון 83 הוא אחד המרגשים והזכורים. חזה הגיעה למקום השני, מרחק נגיעה מזכייה. היא בעצם כוכבת המוזיקה הגדולה שיצאה מישראל, כן? ללא ספק. אם היית שואל אותי, אתה יודע, בתחילת 87, שנה הבאה ב-88, הלהיט הכי גדול באירופה יהיה שיר שבא מישראל, שהמילים הם בתימנית, בערבית וקצת באנגלית. פח תימני. פח תימני וטופים מערביים. זה נשמע לך הגיוני? לא. שנה אחרי שלהקת טיסלה מתפרקה, יאיר ניצני הפך לאחד המנהלים הבכירים בחברת התקליטים הד ארצי, שבה אופרה הייתה חתומה. היא בדיוק הוציאה את אלבום המחווה להוריה משירי תימן, שהיה מאוד נישתי, ויאיר פנה לחברו יזהר אשדות, אז מפיק מוזיקלי צעיר, לעזרה. רציתי שזה יושמע ברדיו, ואז אמרתי, בוא ניקח שיר אחד, שיר היחיד שהכרתי דרך אגב מהשירים התימניים, זה היה גלבי. זוכר את הפגישה הזאת במגרש חנייה של אולפני רולי בפינסקר, ויאיר ואופרה ובצלל, ויאיר אומר זה איזר, הוא היה איתי בטיסלם, ואני מציע שהוא יעשה רמיקס לאחד השירים, לגלבי. ואז אופרה ובצלל שואלים, מה זה רמיקס?
זה היה לפני המון שנים. הם זרמו. זרמו עם זה. התכוונתי לקחת את זה ולהביא את זה לרחבת הריקודים. ואנחנו מוציאים את זה לרדיו, ואז קורה דבר מדהים. כלום לא קורה. איש לא משמיע. אף אחד לא משמיע. זה באמת הפלופ הכי גדול שאני זוכר שקרה לי בשנים ההם. ואז יום אחד נכנס אליי למשרד בחור צעיר ונחמד מאנגליה, ואומר, מציג את עצמו, ואומר, אני שדרן בכל השלום, ובאתי במיוחד אליכם כי אני נורא אוהב את השיר הזה של אופר חזה שעשיתם. Music to me is amazing. Absolutely incredible. אני נורא אשמח לקבל כמה עותקים ולשלוח לכמה חברים שלי באנגליה. אמרתי לו, יש לנו מלא. יכול לקחת כמה שאתה רוצה. מסתבר שהחברים של הבחור מכל השלום זה כל מיני חבר'ה טופ גייז בבי-בי-סי, בקפיטל רדיו וזה, שהם פשוט השמיעו את זה כי הם נורא נורא אהבו את זה. ואז יאיר ואני מדברים איזה יום ואומרים אחד לשני, למה שלא נעשה עוד אחד? אתם צריכים לבקש אישור מאופרה בצד? בוודאי. כן. אנחנו לא מבקשים. לא. אחד לעשות זה מתחת לרדאר. אם ננעלו, אם ננעלו, אם ננעלו, דרתן עדיבים. אופרה הוא בצלאל אלוני, המנהל המיתולוגי שלה לאורך כל הקריירה, עזבו באותה תקופה את חברת התקליטים שניצני ניהל. אבל הצמד היה חייב אותה להקלטות שירה כדי לסיים את השיר. אני מקשר לבצלאל, אני אומר לו, תקשיב, יש איזה רעיון, לעשות איזה רמיקס, מה אתה יודע, יכול להיות נחמד, לשחק קצת עם הערוצים, חשבנו אני מנהלו. אז בצלאל אומר לי, רעיון נחמד, תעשו סקיצה, ונשמע. עכשיו, סקיצה, אנחנו כבר... כבר הפקה גמורה. ואחרי 24 שעות אני מצלצל, אבל אומר לו, הסקיצה מוכנה. הוא אומר לי, מה, כבר? אמרתי לו, כן, אנחנו עובדים מהר. ממש באותם ימים יוצא הרמיס של קולקאט ל... פיידין פול של אריק בי אנד רקים. גנבו את זה? גנבו את זה, חד וחלק. הם גנבו את הפתיחה. של אופרה. של אופרה, מישרי תימן. בצלאל, לדעתי משתגע, לא? בצלאל, מה ידע אותי? כולם משתגעים. כולם משתגעים. בואי, זה שלנו. אם ננעלו שהפיקו איזר ויאיר זינק לראש מצעדי הפזמונים בכל אירופה, כשבמקביל השיר של אריק בי עם הסימפול של אופרה גם מככב. אמריקה התאהבה באופרה חזה והיא הוזמנה להופיע ולהתראיין בכל תוכניות האירוח הנחשבות, כשבראשן תוכנית הלילה המצליחה בארצות הברית, The Tonight Show עם ג'וני קרסן. That's a remarkable blend of two cultural types of music, isn't it? Yeah. Yeah. You are from the country of Yemen? No, I was born in Israel. You're born in Israel? Yeah, my parents came to Israel from Yemen. Oh, I see. They came in 1929, before Israel became a state. Right. We have the tray in here, Louis. If you were a little bit earlier, you were showing us how you can make music basically on the most common things. What were you doing in the green room with this? Actually, the Yemenite people in Yemen, you know, it was a very primitive country, so they didn't have piano, guitar, saxophone, flutes to play with. So they used voice, hands, and a silver tin. I can show you a little bit. Okay, real like... quick. את התראיינת בהמון תוכניות טלוויזיה. כן, כן. זה אחרת כשעושים את זה באנגלית? זה קשה, מה? אנחנו לא בדיוק נולדנו באנגליה. זה נורא מצחיק לראות אותם מדברים אלייך בטלוויזיה היפנית. אותך זה לא יצחיק? קודם כל יצחיק אותי שהם קוראים לי אופלה. זה כבר יצחיק אותי. במקביל להצלחה המטאורית של אופרה בקריירה, חיי האישיים היו חידה. היא לא נתנה אפילו רמז לרומן, בטח שלא לזוגיות. אחייניתה, טלמה אלגוב, גרה איתה במשך 5 שנים, כשאופרה הייתה בתחילת שנות ה-30 לחייה. יוצאות לבלות ביחד? אופרה לא הייתה מסוג הבלייניות, כי הייתה עובדת כל הזמן על מוזיקה והקלטות. איך זה שזה בכלל לא דובר בשום צורה שאיף? זה לא שלא היה לה, היה לה. כן הייתה בזוגיות? לא היה לה זוגיות בזמן שהייתי שני. הייתי איתה, אבל היא כן הכירה וכן יצא. לא בצורה פומבית, אבל היה לה גם את החיים האלה, כן. כן. כן, בוודאי.
הצליחה להחביא את זה יפה. לא בארץ, אבל לא בארץ. היא דיברה על הרצון שלה לילדים? היא רצתה, וזה לא משהו שאנחנו דיברנו באופן ספציפי, אבל ידענו כשזה שם, כשזה יקרה, זה יקרה. את אוהבת ששואלים אותך למה את לא מתחתנת? את יודעת מה? אז אני אתחתן עוד כמה חודשים. מה, באמת? כן, ואז ישאלו, נו, מתי תלדי? לא, עכשיו זה היה, אמרת? או שזאת הודעה רשמית? לא מתחייבת. אחר כך יאמרו, מה עם בת? צריכה לפחות, משני המינים. ואז תהיה לי בת, ויגידו לי, רגע, רגע, את הבטחת לנו תמיד בכתבות שאת אוהבת מאוד ילדים, ואת לפחות תעשי 4 ילדים. ואז יהיו לי 4 ילדים, ואז השאלה הבאה תהיה, איך את יכולה להסתדר עם 4 ילדים בבית, לצאת להופעות, לעזוב אותם, לנסוע לחוץ לארץ? את יודעת מה? תמיד יהיו שאלות, אין סוף לשאלות. גם ביד אם רק תיתן לי יד. הזוגיות הראשונה של אופרה הגיעה בגיל 38, כשפגשה את איש העסקים, דורון אשכנזי, שהיה גרוש ואב לשני ילדים. שנה אחרי שהכירו, הם התחתנו בבית הוריה. אופרה הייתה מאוד יפה, מאוד יפה. בתור קלה הייתה מאוד יפה. אחרי שהתחתנה, אופרה החליטה לעזוב את האיש שגילה אותה ויד ימינה בצלאל אלוני, וחצי שנה לפני מותה היא התחילה להקליט אלבום חדש. שמך ותפקידך? רן אביב, מפיק מוזיקלי. ובאותה תקופה? עבדתי עם אופרה חזה על התקליט האחרון שלה. יום אחד אתה מקבל טלפון לאופרה חזה? שירתתי בלהקה צבאית עם אחיינית של אופרה חזה, והיא סיפרה לי שאופרה מחפשת מישהו לעבוד איתו. אופרה בעצם אחרי שנים שהייתה אומנית מנוהלת אצל בצלאל אלוני ואצל מפיקים מוזיקליים מאוד גדולים שכל הזמן אומרים לה כביכול מה לעשות, רצתה לשלוט, רצתה להוביל, רצתה לעשות את הדברים בוויז'ן שלה. אופרה חזה, סופרסטארית בינלאומית, מגיעה להקליט על מיטת הנוער שלך בפתח תקווה. לגמרי. אז היה. אז היה. אמא שלך דופקת בחדר השינה ואומרת, אולי אפשר להציע לכם תה? כן, אולי תה, את רוצה קובה, את רוצה זה, כן. היא כתבה והלחינה את כל שירי האלבום הגנוז, בעקבות סכסוכים משפטיים ואחר כך משפחתיים, האלבום הזה מעולם לא הושמע. שיר אחד על בעלה, על האהבה הגדולה. כמה הוא הדבר הכי טוב שקרה לה בחיים, וכמה היא מאוהבת, וכמה זה מרגיש שלם עכשיו. משמיים בא אליי מלאך. המלאך שלי הוא השיר האחרון שאופרה חזה הקליטה, 3 חודשים לפני מותה. רן אביב, שאיבד אותו מוזיקלית, מקשיב לו שוב ושוב במשך 20 שנה. משמיים בא אליי מלאך אל תוך היה המלאך שומר עליי, שומר עליי. את המלאך שלי אופרה כתבה כטקסט תודה לרופאה האישית שלה שטיפלה בה גם בשנה האחרונה לחייה, דוקטור מימי הטמן. חברה שהיא חברת נפש והיא חשובה לה מאוד. לא ידעתי שהיא חברה רופאה. לא ידעתי את הדברים האלה. היא אמרה, יש חברה שלי שאני רוצה לכתוב עליה שיר, המלאך ששומר עליי. יש עוד 8 שירים באלבום הגנוז, רובם שירי הודיה, שאת הטקסטים אופרה שאהבה מן המקרא. אופרה לקחה ספר תהילים והתחילה לג'מג'ם, מה שנקרא, לעשות מין תפילה כזאת, ובצורה די מיסטית, הדבר שמסיים את השיר, משפט שמסיים את השיר בפייט של השיר, שהיה אמור להיות השיר האחרון בדיסק, זה השורה מתי יראה פני אלוהים.
במשך 4 חודשים היא הקליטה את הסקיצות לאלבום עם רן אביב, ואז החלה להשמיע אותם למפיקים ברחבי העולם. היא צלצלה לרן ואמרה לו שיש התלהבות ושצריך לעשות תיקונים אחרונים לאלבום. קבע איתי לראשון בינואר, ואז התקשרה יום לפני. תשמע, אני קצת לא מרגישה טוב, אם אפשר לדחות את זה ביום יומיים, לא יודע, תפסתי איזה שפעת. ואחרי יומיים עוד פעם, שמע, אני עדיין לא התאוששתי, בוא נדחה עוד קצת. השיחה הבאה כבר הייתה מדרון, אופרה לא מרגישה טוב, היא תיצור איתך קשר. שבועיים לפני שהיא נפטרה, הגעתי אליהם הביתה, אופרה לא ירדה. הוא אומר, כן, היא למעלה, היא מתאוששת. וניהלתי איתו איזושהי שיחה, והוא אמר שמאוד קשה, והיא חולה, והם מנסים לפתור את זה. ובערך, אני חושב, שבוע, אחרי כבר היה את הידיעות בחדשות על, על הקריסה שלה. כאן מתחיל להתגלות הסיפור הטרגי שלימים יקה בתדמה מדינה שלמה ותומן בחובו סוד גדול שעד היום לא נפטר. שבועיים לפני מותה, אופרה התאשפזה, דוקטור אירן סגל מספר כאן לראשונה שהגיע לבית החולים בהכרה עם מה שנראה לרופאים בתחילה כמו זיהום חמור בבטן. אני קיבלתי טלפון בעצם מאופה, מהמיון, שאמרה לי, תשמע, נמצאת במיון מטופלת והיא מוכרת. אמרתי, מי? אופרה חזה. אמרתי, וואו. הפגישה הראשונה הייתה שהיא נראתה חולה. מאוד הדגישה שהיא רוצה לשמור את העובדה שהיא חולה מפני אחרים, מפני הסביבה, גם מפני המשפחה במידה מסוימת וכו'. עדיין לא יודעים במה היא חולה. לא, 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 ממש לא. ואז הרדמנו והנשמנו אותה, ואז דורון, בעלה, נכנס אליי למשרד, והוא זה שאמר לי. מה הוא אמר? הוא אמר שיש לה HIV. היית בהלם כשהוא אמר לך את זה? הייתי מאוד מופתע. והיה גם בקשה מאוד משמעותית לשמור את זה בסוד. גם היום אין כל שיפור במצבה של הזמרת אופרה חזה, ומצבה מוגדר עדיין קשה, מוקדמת ומונשמת. במשך שבועיים מסדרונות בית החולים שיבה היו מלאים. מעריצים ומכרים הגיעו והתפללו לשלומה. אף אחד לא ידע מה יש לה, כולל בני משפחתה. הדיווחים לגבי מצבה היו בלתי פוסקים, והשמועות על המחלה המסתורית שלה לא הפסיקו להשתולל. המפגש האחרון שלכם? המפגש האחרון שלנו, לא הייתי נכנסת לזה כל כך, אבל זה בערך שבועיים לפני שנפטרה. היא הייתה חולה בשפעת, עד כמה שאני יודעת, כמה שהיא ידעה. אבל הרגיש לך שזה ממש חמור? היא נראתה עם שפעת. לא עברה לי מחשבה בראש שמשהו הולך לקרות לה, או משהו בכיוונים הזויים שקרו. אני לא מאמינה שהיא ידעה שיש לה את זה. אני ככה מאמינה. אופרה חזה יכולה הייתה לחיות היום, 20 שנה אחרי, בריאה ומאושרת, נכון? כן, קשה להגיד את זה, אבל היא מתה ללא צורך, או אני אמרתי שהיא מתה מבושה. היא לא מתה בגלל שלא ניתן היה למנוע את זה, לפחות לפי מה שאני יודע. הצוות הרפואי במחלקה לטיפול נמרץ בבית החולים שיבה מתמרמר על כך שלא דווח בזמן על אופי מחלתה של הזמרת אופרה חזה. מסקנות ועדת החקירה שבדקה אם הייתה רשלנות רפואית בטיפול באופרה חזה, היו שרק 4 אנשים ידעו לפני האשפוז שאופרה הייתה חולה באיידס. אופרה עצמה, דורון אשכנזי בעלה, רופאת הנשים של הדוקטור מימי הטמן, ודוקטור מיכאל בורק, שאז היה ביחידה לאיידס באיכילוב. הוא טיפל בה בסתר מחוץ לבית החולים במשך למעלה משנה, רשם לתרופות ועקב אחרי מצבה. הוועדה קבעה שלא הייתה רשלנות רפואית מצד דוקטור בורק ודוקטור הטמן. הרופא המטפל עשה כמיטב יכולתו להשפיע עליה להגיע לבית חולים, בגלל שהיא הייתה בעצם במצב שחייב אשפוז דחוף, והיא סרבה. היא לא רצתה שהורים ידעו. הם החליטו שהם לא יפצו לך. דוקטור בורק
לא הצליח לשכנע אותה. נכון. אתה היית מאשפז אותה, מסכים איתי? אני ללא ספק הייתי מאשפז אותה, ואני מסכים שכאן נכנס האלמנט של האישיות של הרופא. כתוצאה מזה שהיא לא הלכה לבית החולים, היא הגיעה לבית החולים בעצם כבר כשלא ניתן היה להציל אותה ממצבה הקשה. משפחתה של אופרה והמרכז הרפואי על שם שיבה מודיעים בצער רב ובכאב על פטירתה בטרם עד של אופרה חזה אשכנזי זל. סיבת מותה של אופרה, ככל שניתן היה לקבוע, הייתה סיבוך של הטיפול התרופתי באיידס, שגרם לקריסת מערכות והוביל להידרדרות הקטלנית במצבה. בבדיקה שנעשתה בדורון אשכנזי אחרי מותה, התגלה שגם הוא חולה באיידס, אבל אי אפשר היה לקבוע בבירור מי הדביק את מי. אם היו מאשפזים את אופרה חזה שבוע לפני, היא עדיין בחיים? אם היא הייתה מגיעה לבית החולים, יומיים לפני זה, או שלושה ימים לפני המצאי שהגיע, אני הייתי אומר בדרגה מאוד גבוהה של סבירות היא הייתה בחיים. 5 חודשים לפני שנפטרה, אופרה הייתה בהיריון והפילה. דורון אשכנזי מת ממנת יתר כמעט שנה אחרי, שאופרה חזה מתה בגיל 42. קצת הספד בלוויה, נכון? כן. הרגשתי שהחליקה לנו בבין האצבעות. זאת אומרת, פוף. נעלמה לנו, פתאום. בלי שום הסבר, בלי שום... פשוט נעלמה. שנה אחרי. עורכת הדין שירה דונבת שייצגה את דוקטור מימי הטמן לאחר פטירת חזה מסרה את התגובה הזו. דוקטור הטמן הייתה הגינקולוגית של אופרה וחברתה הקרובה במשך שנים. מאותו שלב שבו התגלה לה שאופרה היא נשאית איידס, הרופא היחיד שטיפל בה היה דוקטור מיכאל בורק, מומחה לאיידס. בהיות מימי ואופרה חברות כה קרובות ולאור נסיבות גילוי הנשאות, הייתה מימי החברה היחידה של אופרה יודעת את סודה. החברות בין אופרה למימי הייתה יקרה מאוד לשתיהן. השיר המלאך שכתבה אופרה למימי מדבר בעד עצמו ומבטא את הקשר העמוק ביניהן. בין מימי לאופרה נאמנות טוטלית הן בחיי אופרה והן לאחר מותה. ועדת משרד הבריאות קבעה חד משמעית שלא היה דופי בהתנהגות של דוקטור הטמן.